מה אם הייתם יכולים לעזור לילד שלכם להרגיש חזק יותר, בטוח יותר, ולא מפחד להתמודד עם העולם? נעים מאוד, שמי אלעד נימני ואני מאמן ילדים ובוגרים רבים בהגנה עצמית, אבל מעבר לטכניקות אני כאן גם כדי לחזק את הביטחון העצמי שלהם. אז איך אני עושה את זה? יש שתי דרכים שאני אישית דוגל בהן במיוחד. הדרך הראשונה היא חיזוקים חיוביים. כשאני מחזק ילד אני עושה את זה כדמות סמכותית חיצונית. אני לא ההורה שלו, אלא מישהו חיצוני שונה מהיום יום שלו. לילדים יש צורך טבעי לקבל הכרה לא רק מבית, אלא גם מאנשים מחוץ למעגל המשפחתי. החיזוק ממני כאדם שהם סומכים עליו נותן להם תחושת ערך שמלווה אותם הרבה מעבר לאימונים. הדרך השנייה היא דוגמה אישית. אני משתדל להיות עבורה מודל של כוח ושליטה עצמית. כשילד רואה מישהו חזק עומד לצידו, הוא מרגיש שיש לו גב. זה לא רק תחושה, זה ממש בסיס פסיכולוגי שמאפשר לילד להעז, לנסות ולהצליח. תחושת הביטחון הזו מלווה ובונה את האמונה שלהם בעצמם, לא רק באימון, אלא גם בחיים. זה הרבה יותר מספורט, זו השקעה בנפש של הילד שלכם, וזה מבחינתי הדבר הכי משמעותי